ברור שבסירות הון כזה השיער שלי לא הולך להסתדר, נכון? האם אני מתחרטת קצת על הפוני? התשובה היא כן. ואחד הסרטונים הכי מפחידים והכי קשים אני חושבת שאי פעם צילמתי, זה מסוג הדברים שאני מתיישבת, כאילו רגע לפני אני כזה, כל המחשבות בראש שלי מסודרות ואני יודעת בדיוק מה אני רוצה להגיד, ואז אני מתיישבת, מדליקה את המצלמה ופתאום אם אתם עוקבים אחריי, אתם יודעים שבשנתיים האחרונות אני ממש במין עליות וירידות ועליות וירידות ומחשבות ומה אני רוצה לעשות בחיים והרבה הרבה הרבה מחשבות לגבי העתיד שלי וזה לא קל, זה ממש ממש לא קל להיות במקום הזה שאתה כל היום חושב על מה הכיוון שלך בחיים. וואו, זה כל כך מחזיר אותי לסרטונים של פעם, שעכשיו השמש באה והולכת, וכאילו אתם רואים את התאורה משתנה בחדר. וואי, זה כל כך מתאים, זה כזה סגירת מעגל. אז אני לפני 10 שנים כמעט, בפברואר 2012, פתחתי את ערוץ היוטיוב שלי. המון קרה מאז. באמת. הייתי בין הראשונות להיות ביוטיוב, ואני הצלחתי באמת להיות חלוצה בתחום ולהוביל המון המון דברים מעניינים, לעשות דברים חדשניים וסופר סופר מעניינים, באמת, הייתי כזה הראשונה לעשות לייב ביוטיוב שעשיתי 6.5 שעות והייתי הראשונה לעבוד עם מותג בינלאומי ולעשות שיתוף פעולה כמו ליפסטיק גרל אברוד והייתי הראשונה להנחות תוכנית בטלוויזיה כשקיבלתי את מצווש וכאילו היו לי באמת בדרך המון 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 כזה ראשונות. אני רוצה באמת בסרטון הזה להגיד שאני כל כך כל כך אסירה תודה לפלטפורמה הזו, ליוטיוב, שבעצם שינה את החיים שלי, שהפך אותי למי שאני היום, שהכיר אותי אליכם ואתכם אותי, שנתן לי להגשים כל כך הרבה חלומות אחד אחרי השני. באמת, יוטיוב שינה לי את החיים. אני לא חושבת שאני צריכה להגיד לכם את זה, נראה לי זה די ברור במצב הנוכחי. ולכן באמת, אני כל כך אסירה תודה על כל מה שהיה ועל 10 שנים האחרונות וכל התהליך שלי כאן ביוטיוב. נראה לי אני אקצר ואני אגיע לבוטום ליין ואז אני אסביר. השורה התחתונה היא שהעליתי את סרטון היוטיוב הראשון שלי ב-25 בפברואר 2012. וב-25 בפברואר 2022, בדיוק כשאני סוגרת עשור ביוטיוב, אני הולכת להעלות את הסרטון האחרון שלי לפלטפורמה הזו של יוטיוב. זה ממש חשוב להקשיב לעצמנו, להקשיב למה שקורה לנו בתוך הלב, ולאורך כל השנים שהייתי ביוטיוב, ולאורך כל הפרסום וכל ההצלחה, תמיד שאלו אותי את השאלה, עד איזה גיל את חושבת שתמשיכי לעשות יוטיוב? ותמיד התשובה שלי הייתה, כל עוד זה גורם לי להיות מאושרת, אני אמשיך לעשות את זה. אבל ברגע שאני ארגיש שאני כבר לא מאושרת, אז אני אדע שאני אצטרך שינוי. אבל אני רוצה להרגיע אתכם ולהגיד לכם שאני לא הולכת לשום מקום. גם עם זה שאני לא אעלה יותר סרטונים לכאן, לפלטפורמה הזו של יוטיוב, אני לא נעלמת. אני עדיין אשאר, אני עדיין אשלי, עדיין יעלה תכנים ויעצר תכנים. אני אמשיך לייצר תוכן, כי זאת מי שאני, אני בנשמה שלי, כאילו, אני חובבת איפור ויצרני תוכן. אם הייתי צריכה לתמצת את מי שאני בכאילו 2 מילים. אבל אני לא אפסיק לעלות תוכן, פשוט ספציפית כאן בפלטפורמה הזו, יוטיוב, אני חושבת שכבר מיציתי מבחינתי את הפלטפורמה, אני חושבת שהגעתי לאיזשהו סי בפלטפורמה, ואני חייבת בשביל ההתפתחות האישית שלי, להרגיש שאני כל הזמן משתנה, מתפתחת ומשנה ומגוונת ומנסה דברים חדשים. ותאמינו לי שיש המון דברים חדשים בדרך. המון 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 דברים שאני מבטיחה שבמשך החודשים הקרובים אני אשתף אתכם ואתם תדעו את הכל. אבל אני באמת עובדת על כל כך הרבה דברים מאחורי הקלעים שאתם אפילו לא רואים, כי זה כאילו לא קשור לעולם הזה של יוטיוב וכאלה, אבל וואו, אני באמת, אני עובדת על מלא, אבל אני פשוט לא חושבת שזה הסרטון הנכון לשבת עכשיו ותתחיל לפרט את זה, כי שוב, אני לא רוצה שזה יהיה ארוך מדי. אם תרצו להיות איתי בקשר,
אז אני אשמח להיות איתכם בקשר דרך האינסטגרם לבינתיים, כמובן שאני עדיין שם. אחד הסיבות שאני חושבת שגם הגיע הזמן לסגור לא רק את ערוץ הראשי אלא גם את Behind the Backsheets, כי אני רואה את המחיר שזה גובע מהילדים שלי. ותמיד שאלו אותי גם מה עם החשיפה עם המשפחה והילדים ואיך זה מתקבל ומה את חושבת, ותמיד אמרתי שברגע שזה יפריע לילדים שלי או שאני אראה שזה גובע איזשהו מחיר על המשפחה, אז אני יודע שזה הזמן לעצור, כי מבחינתי הדבר הכי חשוב בחיים זה המשפחה וכמובן הילדים שלי, ואני חייבת קודם כל, כאילו המחויבות הראשונה שלי היא לילדים שלי. אז מעבר לזה שגם את הערוץ הראשי אני לא יעלה לכאן סרטונים, גם Behind the Backsheets אני כן אני אפסיק, והוולוגמס השנה למעשה הולך להיות הוולוגמס האחרון. עם סיום וולוגמס אני אסיים לעלות סרטונים ל-Behind the Backsheets. בערוץ הזה אני אמשיך לעלות סרטונים באמת עד ה-25 בפברואר 2022. אני לא עצובה שאני מפסיקה לעלות סרטונים ליוטיוב, ההפך, אני מרגישה באמת התרגשות וכמו מין התחלה חדשה כזאת, כי אני כל כך מתרגשת שתראו את כל הדברים שבאמת אני מתכננת והדברים שאני עובדת עליהם. אני באמת הולכת לשים המון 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 דגש על המותג שלי בשנה הקרובה. ואם יש משהו שלמדתי מהקורונה, זה כמה שבאמת התגעגעתי למפגשים אמיתיים, בחיים אמיתיים. ואני רוצה ממש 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 לדחוף את עצמי לעשות כמה שיותר דברים בחיים האמיתיים, במציאות, כדי שאני אוכל לפגוש אתכם פנים מול פנים. אני עדיין לא ויתרתי על החלום שלי לכתוב ספר, ואני עדיין לא ויתרתי על החלום שלי לכתוב פורמט משלי, ועדיין לא ויתרתי על החלום שלי לתרום למדינה יותר ולעשות יותר הסברה. הנה עוד פעם איבדתי את השמש. אני יודעת שיהיו הרבה שיהיו סופר מאוכזבים ומאוכזבות, וזה קשה לי לחשוב על המחשבה, את המחשבה הזאת שאני מאכזבת כאן מישהי או מישהו. ואני רוצה להגיד לכם קודם כל המון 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 תודה על השנים של התמיכה והאהבה כאן בערוצים שלי, וזה לא מובן מאליו, ואני יודעת שאני מי שאני בזכותכם, ולכן חשוב לי שתדעו שאני לא נוטשת אתכם, ההפך, אני עושה את השינוי הזה בגלל שאני רוצה להתקרב אליכם יותר. אני רוצה להכיר אתכם פנים מול פנים יותר, דרך פלטפורמות אחרות, כמו לצורך העניין אינסטגרם. אני מרגישה שהרבה פעמים זה הרבה יותר אינטימי, כי אפשר לכתוב שם גם הודעות פרטיות, ואני מתכתבת עם המון ככה בפרטי, ויש לי עוד פלטפורמות שאני רוצה לייצר שם תכנים. וואו, יש לי כל כך הרבה חלומות וכל כך הרבה רעיונות, ותאמינו לי שיהיה לכם כל כך הרבה הזדמנויות לצרוך תוכן מדהים ואיכותי ממני, והכי חשוב, אמיתי ואותנטי כמו שאתם אוהבות. וואו, אני כל כך מתרגשת. יש משפט כזה שאני ממש מתחברת לזה, שזה אומר שאם אתה לא כל הזמן חושב על התקדמות, אז בסוף אתה תישאר מאחור. ואם הייתי צריכה לסכם כזה את הסרטון הזה, הייתי מסכמת את זה במשפט הזה. כי מבחינתי, אני לא נוטשת, אני פשוט בוחרת לפרוץ קדימה, ולהמשיך לעשות עוד ועוד ועוד, כי אתם יודעים שאני מאמינה שאישה יכולה לעשות גם וגם וגם וגם, ועוד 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 ועוד, וככה אני רוצה לטרוף את העולם ולהספיק עוד לעשות כל כך הרבה דברים, ואני כבר, אני מרגישה שאני כבר בת 36, ואין לי מספיק שנים לעשות את כל מה שאני רוצה. במקביל, אני באמת עושה המון דברים, אחד מהם זה בכלל לומדת תזונה, כאילו אני חייבת לסיים את התואר הזה, זה הולך לקחת לי עשור רק לסיים את זה, כי אני לא מוצאת לזה את הזמן. אני מפחדת, אני לא אשקר, אני באמת באמת מפחדת, כי זה מפחיד לבוא ולהגיד אני לא הולכת לעסוק יותר במשהו שלמעשה הגדיר את הזהות שלי במשך עשור. במשך עשור הייתי יוטיוברית, אז אני פשוט כל הזמן מזכירה לעצמי שכבר עשיתי את זה, שלפני עשור כשבחרתי לעזוב את הכל ולהיות ביוטיוב, אז והצלחתי למצוא את הדרך, והצלחתי למצוא את הדרך המאושרת שלי ואת העשור הנפלא הזה, אני אומרת וואו, כאילו אני יכולה באמת, אני יכולה לעשות הכל. אני עשיתי את זה כבר פעם אחת, אני יכולה לעשות את זה עוד פעם, ואני אמציא את עצמי מחדש, ואני אמצא את הפלטפורמות שנכונות לי, ואני אמצא את
את את האיזון הנכון עבורי, כדי שיהיה לי אושר פנימי, חיצוני, שאתם תראו שאני מאושרת, אתם תראו את ההתלהבות ביצירת תוכן שלי, ושנוכל להמשיך לקחת את התכנים האלו ולדחוף אותם קדימה ולהפיץ את כל הערכים שלנו לשאר העולם, את הערכים שאתם גדלתם עליהם איתי, שזה באמת הגשמת חלומות והתפתחות אישית וביטחון עצמי, ושאנחנו יכולות תמיד להיות גם וגם וגם וגם, גם אם הדרך מפחידה, פשוט צריך קצת אמונה בעצמנו והמון עבודה קשה, ואני בטוחה שכל אחת יכולה להצליח. אז אני לא עוזבת ממחר בבוקר, יש עוד זמן להסתגל לרעיון. תודה רבה על הכל, תודה רבה על העשור, ותודה רבה על זה שישבתם והקשבתם לסרטון הזה, ועל זה שאתם מחבקים אותי מרחוק, ותאחלו לי בהצלחה, ואני אוהבת את כולכם. וניפגש בסרטון הבא, בינתיים.